תכירו את עומר. הוא גם חנון וגם גיק, והתחביר העיקרי שלו זה לברוח מהחבר'ה שרוצים לתת לו מכות. אבל בעולם המצויר, זה עומר, אביר עם חרב, חתיך הורס ומנהיג קריזמטי. יס, בייבי. וזאת יפעת, שהיא וואחד נינג'ה מטורפת שתוריד לכם נינצ'אקו על הראש לפני שתגידו, אני רק שאלה. למרות שבעולם האמיתי היא מדריכת צופים מתוקה, יהיה, נכון. שבחוג הקראטה שלה במתנס תקועה כבר עשור על חגורה צהובה. עומר ויפעת כבר מיליון שנה מאוהבים זה בזו, אבל מה לעשות שהם ביישנים וסמרטוטים ולא עושים עם זה כלום? טוב, הם לא כמו דפנה ובועז. בועז הוא מהיפים ומהעצבנים האלה, מכירים אותם? אני גדול. הוא גם אלה שנותנים מכות לעומר. לא! הוא ודפנה הם הזוג של השכבה. טוב, ברור כאילו, כי היא הכי יפה ומקובלת. God save the queen. מזל שהחברות שלה לשופינג לא יודעות שבעולם המצויר היא חתיכת מחשפה שיכולה להפוך אותך לסביך תוך שנייה. בועז לעומתה הופך בעולם המצויר לגרמלין מכוער. מגיע לו. הוא ודפנה לא סובלים שם אחת השנייה. נט אותך. האמת שהיא קצת דלוקה על עומר. זה מתוק. אבל עומר לא יודע את זה. טוב, כי הוא חנות. לדפנה יש כלב, הוקי. העולם המצויר הוא הופך לדרקון הראשון עם בעיית גזי מאובחנת. זה יף, אחי התאום של דפנה. ילד אימו טבעוני שהופך בעולם המצויר לברברי ענק ומופרע שכל טרול שקבל ממנו עלה בראש שובר לו את הלב. אירוני או מה? בקיצור, החבר'ה ליצים האלה הם כל מה שעומד בין שופלר וחבורת הפסיכופטים שלו שרודפים אחרי החלקים האלה כדי להרכיב מהם את המכונה שתעזור לו להשתלט על העולם. אז מה היה לנו? עומר ויפעת שמאוהבים אחד בשני אבל לא מדברים על זה? דפנה ובועז, דוג לוהט שבעולם המצויר הם הכי לא זוג? הכלב של דפנה, הוקי, אחי התאום ים? והאהבה נסתרת ושמה, עומר. כולם נגד שופלר והכנופיה שלו בדרך להציל את העולם. ויש להם שם, קוראים להם צוות יאו וואלה. למה? כי הם יחידת אבטחה וניטור וקטורי אלקטרוני לעולם המצויר. צוות יאו וואלה, בקרוב.